מה נותן לאישה נוכחות אמיתית בזוגיות? לא רק להיות שם, אלא להיות מורגשת, יציבה, כזו שיש לה מקום שלא מתערער. הרבה פעמים אנחנו חושבות שמלכות היא תוצאה, מעמד, הכרה, מה שנותנים לנו מבחוץ. אבל האמת היא שמלכות אמיתית מתחילה מבפנים. היום אנחנו בנצח שבמלכות, וזה שיעור על היכולת להתמיד בערך העצמי שלך, גם כשזה לא מקבל אישור מבחוץ. מלכות היא המקום שלך, הכל שלך, הנוכחות שלך בעולם ובקשר. היא לא נלחמת על מקום, היא יודעת שיש לה מקום. אבל נצח שבמלכות מזכיר לנו שהידיעה הזאת לא תמיד יציבה. יש רגעים של ספק, של השוואה, של תחושה שאת פחות, ודווקא שם נדרש הנצח. הכוח להישאר מחוברת לערך שלך, גם כשהביטחון מתערער. נצח שבמלכות זה לא עקשנות, אלא נאמנות לעצמך. זה להמשיך לעמוד במקום שלך ברוך אבל ביציבות. לא להצטמצם שיהיה נעים, לא להרים קול שיראו אותך, אלא להיות בפשטות ובעומק. זו התמדה שקטה בזהות שלך. כדי שזה יעבוד, אנחנו צריכות שני כלים. מלכות שבמלכות ונצח שבמלכות. תחשבי על זה ככה. המלכות היא התחושה הפנימית של ערך ושל מקום. הנצח לעומתה היא התמדה. הוא זה שלא נותן לערך הזה להיעלם ברגעי חולשה. הוא מחזיק אותך מחוברת לעצמך גם כשיש רעשים מסביב. כשמחברים ביניהם, נוצרת נוכחות שלא תלויה באישור, אלא נובעת מבפנים. אז הנה המשימה שלך להיום. שימי לב לרגע שבו את כמעט מתכווצת, אולי מוותרת על מה שחשוב לך, אולי שותקת כשיש לך מה לומר, ובדיוק שם תבחרי להישאר. לא ממקום של מאבק, אלא ממקום של ידיעה. מילה אחת מדויקת, נוכחות יציבה, או פשוט לא להיעלם, כי שם בהתמדה השקטה הזאת מתגלה המלכות האמיתית שלך.